שלום לאומנית טניה דוידבסקו, מטאטי ארט, שלום לך. היי, שלום. שלום, שלום, את מתגוררת תודה. בשומרון, ואחרי שנפל רסיס, נכון, ביישוב מאריאל. ברקן הסמוך, פנו אלייך כדי להפוך את שרידי הטיל ליצירת אומנות. איך נולד הרעיון הזה? נכון. אז רכזי הקהילה בברקן פנו אליי שנעשה משהו קהילתי, משהו שנהפוך ההפך מהקונוטציה שיש לנו לטיל, למשהו שמח וחיובי ואופטימי, ושיוכלו לבוא ולקחת חלק בזה. כן. אולי תגידי לנו מה כתוב שם על הטיל? ומפה נקום לדברים היפים. כן. היה לך חשוב ליצור אומנות עם תקווה, אני מבין. כן, שיהיה לנו תקווה לעתיד טוב יותר ואופטימי יותר, ושרק נעלה מפה. וצריך לומר שמתחילת שנדע להסתכל על מתחילת המלחמה, טניה, את עוסקת רבות ולהפוך את הכיעור הזה של המלחמה נכון. ליופי. תסבירי לי מאיפה את מתחילה את נקרא לזה, אסתטיזציה של האלימות ושל המוות? כן, אז זה פגש אותי ב7 לאוקטובר, כשהיה לנו באמת הרבה הרוגים וחללים, נרצחים יותר נכון, והתחלתי להנציח, ציירתי המון דיוקנאות, גם של נרצחים וגם של חללים, ואז עברנו להתנדבות בציור במקלטים, ואנשים פרטיים התחילו לפנות אליי לצייר בממ"ד, כי הם רוצים להפוך את החדר הזה למשהו הרבה יותר נעים לשעוד בו, כשאתה נכנס עם הילדים והזקה, אתה רוצה להימצא בחלל שהוא יותר נעים. כן. אז טניה בעצם... דוידבסקו. כן. חתיכת טיל, חתיכת רסיס, לא סתם חתיכה קטנה של מתכת. אומנית שציירה על טיל בליסטי שנפל... נכון, ומתברר שזה לא הטיל. בברקן, כן, זה רק חתיכה ממנו. אוי ואי. כמה נזק... זה רק המיכל דלק. כל הגודל הזה זה רק המיכל דלק. טוב, אנחנו מסיימים את חלקנו להיום. תודה רבה שהיית איתנו.